היי נשים, מקור זאת שוב פעם, אני מיכל, היום אני עושה לכם מדריך איפור לפורים בשיתוף פעולה גדול עם כמה יוטיובריות, כמובן הכישורים שלהן יהיו בקופסת המידע למטה, אז בעצם כל אחת תעשה איזשהו מדריך לנסיכה מדיסני, והנסיכה שבעצם אני נבחרתי לעשות זאת כמובן היפיפייה הנרדמת המהממת שלנו, כמובן יפיפייה, כן. אז אני מתחילה בלהוריד את המשקפיים שלי, כן? ולהזיז את השיער מהפנים שלי. ואז נעבור למייקאפ. השתמשתי במייקאפ טיפה בעיר, כי היא קצת בהירה. ואתם יכולות להתפרע, לשים כמה שכבות שבא לכן, כדי שזה יהיה מט ויסתיר לכם את כל כן, אתם יודעים על מה אני מדברת. וכמובן גם על הצוואר, ונעבור לקונסילר כדי להסתיר. ולהסתיר ולהסתיר, כי אנחנו רוצים שהיא תראה מושלמת. וכן, פה אני פשוט מעלימה את זה, וכן, עוברים לפודרה לקבע את הכל, ואז אנחנו עוברים הצללות, כן, טיפה הצללות בכל מיני אזורים בפנים, ומעט סומק ניטרלי כזה. בצבע הפנים כמעט, אבל יותר כאב והערה. ועם אותה צללית נשים גם כבסיס על האפפיים, וניקח צבע ורוד, נשים אותו בחלק קצת יותר חיצוני בעין, ואז צללית סגולה בחלק הפנימי של העין. וכן, אני פה מנקה את השאריות, ועם צללית חומה בהירה, וכן, בעצם לטשטש את זה ביחד. ופה אני משתמשת בעיפרון סגול בקו המים התחתון, פשוט חשבתי שזה יתאים, ומסקרה שהיא טיפה יותר עדינה וטבעית כדי להפריד את הריסים. ואתן יכולות להתפרע כי זה פורים, וגם עם הצבעים אתן יכולות להתפרע, אז אני משתמשת גם בעוד מסקרה שהיא יותר מעבה ויותר מעריכה, והיא מטורפת ועושה ובום לריסים. ולגבות אני משתמשת באותה צללית ששמנו על העין, שהיא טיפה יותר בהירה מהצבע של הגבות שלי, כי אתן יודעות לנסיכות יש בדרך כלל גבות שהן בהירות, ונקבע את זה עם מסקרה שקופה. ואני משתמשת באודם בצבע מסטיק כזה, ושמה אותו כסומק, עוד סומק בעצם ללחיים, ועם אודם טיפה יותר זועק כזה, ורוד, שזה בעצם גלוס, אני שמה מתחת ומעליו את אותו אודם שהשתמשתי לסומק, כדי שזה בעצם יחזיק מעמד ליותר זמן ויראה יותר בולט. ואתן יכולות פשוט לפזר את השיער ולשים כתר, אבל אני חשבתי לאסוף את השיער ובעצם לשים פאה. אז ספרו לי למה אתם מתחפשים בפורים, אני אשמח לשמוע, ואם אתם עומדים לעשות את הלוק הזה או להתחפש לאיזושהי נסיכה, אני אשמח שאיכשהו תשלחו לי באינסטגרם או בפייסבוק. ואז מעל את הכתר, ויש לי פה שרשרת ורודה, פשוט הפכתי אותה כי השרשרת של היפיפייה הנרדמת היא בצבע זהב, ואתם יכולות לשים איזה לק ורוד שבא לכן. אני השתמשתי בלק ורוד עדין טיפה משיק מספר 243. לגבי הלבוש אתם יכולים לבחור או בשמלה הפשוטה שלה בתור נערה פשוטה, או בשמלה הכחולה שלה, או בשמלה הוורודה שלה בתור נסיכה. מקווה שנהנתם מהסרטון, ביי!